בנט הוא ליברל במובן הזה שאם הוא היה חושב שהפלסטינים יכולים לחיות איתנו בשלום, לא הייתה לו שום בעיה להעניק להם זכויות ו/או לתת להם מדינה. סמוטריץ' הוא אנטי-ליברל במובן הזה שגם אם הפלסטינים היו שוודים ומתחננים שפשוט לחיות את חייהם בשלום ובשלווה לצידנו, הוא לא היה מעניק להם מדינה, הוא לא היה נותן לכיבוש להיגמר והוא לא היה נותן למפעל ההתנחלויות להסתיים. ברוכים הבאים למרקרים, פודקאסט סוף השבוע של דה מרקר. ההזדמנות שלכם לקחת פסק זמן ממחזור החדשות היומיומי ולצלול איתנו לאירועים, לאנשים ובעיקר לרעיונות מאחורי החדשות. כאן איתכם כבני שבוע, ענת ג'ורג'י וגיא רולניק. שמענו בפתיח את דוקטור תומר פרסיקו, חוקר במכון הרטמן, עמית במרכז רובינשטיין באוניברסיטת רייכמן, ומחבר הספר ליברליזם, שורשיו, עקרונותיו ומשבריו. שלום ענת. שלום גיא. מה שלומך השבוע? לא יודעת, גיא, אני מחכה ליום ראשון. הבן שלי עולה לכיתה י', הוא מאוד נרגש, הוא קיבל את הכיתה שהוא רצה, עם החברים שהוא רצה. נו, החיים דבש, גם הכיתה שהוא רצה וגם החברים שהוא רצה, מה עוד צריך בבית ספר? לימודים הרי, הם, הם לא הולכים לשם בשביל ללמוד, הם הולכים לשם רק בשביל החברים. הוא צריך שהלימודים יתחילו, גיא. את צריכה <laughs> גם לימודים? <laughs> נו, באמת, אני חושב שהדרישות שלך מופרזות. אתה יודע, מה, מה הכי מתסכל, שזו תקופה שבה הילדים בכל הגילאים כל כך צריכים את המסגרת החינוכית, את החברים שלהם, את השגרה, את ההתנתקות, את הלמידה, וגם את זה הממשלה הזאת לא מאפשרת להם, או לא עושה מספיק בשביל לאפשר להם. יש לנו הרבה מאוד ביקורת על השרים, אנחנו גם תכף נדבר על חלק מהם, אבל בתוך כל זה... יואב קיש כל פעם מתעלה כמישהו שבאמת לא אכפת לו, או לא אכפת לו מספיק במערכת החינוך הממלכתית, וככה זה נראה בסופו של דבר. כן, אני מסתכל בדיוק, אנחנו מקליטים את הפודקאסט הזה השבוע קצת מוקדם מהרגיל, ביום שלישי, וכרגע אחת הכותרות הראשיות אצלנו באתר היא פחות משבוע לאחד בספטמבר, כאוס בחינוך הממלכתי. ואני חושב שבגדול זה המצב שבו אנחנו נמצאים מזה כשנתיים. אנחנו חיים בתוך כאוס, והכאוס הוא שיטה, והכאוס הוא הדרך שבה נתניהו וחבורתו נמצאים בשלטון. הכאוס זה המצב הדומיננטי שבו הישראלים חיים. אז מה שמוביל אותי לשאלה אליך, גיא, מצטייאת מה אתה חושב על מה, שקורה, מה שקרה השבוע עם המפכ"ל החדש, דני לוי. כן, אם היינו אומרים חוזים לפני חמש או עשר שנים שהדבר הראשון שיעשה מפכ"ל חדש של המשטרה בישראל כאשר נכנס לתפקידו זה שהוא יכריז שהוא לא מציית לחוק, כלומר לא מציית, מציית ליועצת המשפטית לממשלה, היינו חושבים כנראה שקצת הגזמנו. עד לשם לא הגענו למרות שהיו לנו הרבה עימותים תמיד בין ה... היועץ המשפטי לממשלה, לבין השרים, לבין הפוליטיקאים, לבין גורמים אחר רבים בחברה הישראלית. אבל כאן יש לנו משהו אחר. כאן זה לא איזה סכסוך מתמשך שכל צד מושך ודוחף ומפעיל לחצים, אלא בעצם המפכ"ל יודע בדיוק מה מצופה מהשר שמינה אותו, וזה מה שאתה לא עושה, תעשה מהמקפצה. תבהיר שאנחנו לא מקשיבים לייעוץ המשפטי לממשלה, שאנחנו, יש לנו חוק משלנו, אנחנו לא מקבלים את הנורמה, זה נורמה כמובן, זה לא חוק, שהיועצת המשפטית לממשלה היא זאת שמפרשת את החוק עבור הממשלה. וכמובן הסיבה שהטירוף הזה מתקיים, או האדישות היחסית שמגלים כלי התקשורת לדבר הזה, כלומר זה היה כותרת אבל זה נעלם מהר מאוד, וחזרנו לעניינים אחרים. העובדה שהמפכ"ל לא מציית לחוק. גיא, זה, זה מצטרף לכל כך הרבה דברים שתופסים כותרות לרגע אחד, ואז הכותרות כן. האלה מפנות את מקומה למשהו עוד יותר גדול שמגיע. אז הקצב פה הוא באמת בגלל זה. וכמובן שמה שמעניין את נתניהו בהקשר הזה, ובגלל זה הוא מנהל את הקמפיין נגד היועצת המשפטית לממשלה, זה שבה... מבנה המשפט והמשטר בישראל, היועצת המשפטית לממשלה היא לא רק הפרשנית של החוק, אלא היא גם בעצם התובעת הראשית, והיא זאת שבעצם עומדת בראש המערכת שתובעת אותו, הגישה נגדו כתב אישום על שוחד מרמה והפרת אמונים, ומאז שהמשטרה פתחה בחקירה נגדו, ושהוגש כתב אישום נגדו, ומתנהל המשפט נגדו, בעצם הוא מנהל מאבק נגד הייעוץ המשפטי לממשלה. לו לא יש את המטרות שלו, לבן גביר יש את המטרות שלו, לסמוטריאל יש את המטרות שלו. וכידוע, אופוזיציה של ממש אין בישראל. נכון, והציבור משלם את המחיר. מה שמביא אותי לשרה השלישית, שמצליחה לייצר כותרות השבוע, כבכל שבוע, ואני מדברת כמובן על מירי רגב, ועל הטקס, מה שהיא קוראת לו ממלכתי, אבל הוא יותר ממשלתי. לציון שנה לשבעה באוקטובר, כשבמקרה הזה לפחות קמה איזושהי התנגדות עם טקס אלטרנטיבי שהולך ותופס תאוצה. כן, מירי רגב היא באמת סוג הפוליטיקאים שנתניהו צריך. נתניהו החליף בעצם את כל צמרת הליכוד בעשור האחרון. יש הרבה דרכים, אפשר לתאר את הפוליטיקאים שנמצאים היום, בה, את כל השרים של הליכוד כפופוליסטים, כאנטי-דמוקרטים. יותר שייכים לצד האנטי-ליברלי והדתי, אבל אני חושב שמה שהכי מאפיין אותם במידה מסוימת, שתבחני את רוב השרים של נתניהו, הוא הבנה שלנו הציבור ושלהם, שאם הם לא יהיו בשלטון והם לא יהיו שרים והם לא יהיו חברי כנסת, רובם יתקשו להתפרנס. ולכן יש לנתניהו שליטה מוחלטת באנשים האלה. אם נתניהו לא דואג שהם יישארו חברי כנסת או שרים, כל העולמם של האנשים האלה חרב. ולכן האנשים האלה, אנחנו קוראים לה, בעצם יש פריימריז לכאורה בליכוד וכן הלאה, אבל בסופו של דבר הם עבדים של נתניהו. וזה מסביר הרבה מאוד מההתנהלות. כל הזמן יש אנשים שתמהים למה הם מאפשרים את זה ולמה הם מאפשרים את זה, והסיבה היא מאוד פשוטה. זה אנשים שפרנסתם ומעמדם החברתי והכלכלי תלוי ב-100% על ידי השירותים שהם נותנים לנתניהו. ורק נציין שמדובר בתנאים ובפרנסה מאוד טובה כרגע, שכוללת גם טיסות לחו"ל. מדי פעם. כן, הם לקחו את זה לקצה, אנחנו רואים שמאז המלחמה רבים מהם עסוקים בלהתעופף ברחבי העולם. הם לא תלויים במחירים של אלעל, אתה יודע. הם לא תלויים במחירים של אלעל, אבל האמת צריכה להיאמר שאת זה ראינו גם בממשלות לפני 10, 20 ו-30 שנה, אבל באמת מה שמאפיין את החבורה הזאת זה שיש להם תלות טוטאלית. במנהיג המפלגה, לצערנו ענת, אבל זה לא המקום לנהל על זה שיחה, גם בשאר המפלגות בישראל, כולל אלה שמתנגדות לנתניהו, זה המודל. כלומר, בסופו של דבר, כל חברי יש עתיד תלויים ביאיר לפיד, כל חברי ישראל ביתנו תלויים באביגדור נכון. ליברמן, כל חברי המחנה הממלכתי תלויים בבני גנץ, אין שם באמת שום סוג של דמוקרטיה. אבל לפחות uh, במפלגות האחרות עדיין יש אנשים שיש להם יכולת uh, לשרוד ולהתפרנס, גם אם הם לא נמצאים מחוברים לעתיני השלטון. נכון, אנחנו מדברים לא מעט על היעדר האופוזיציה, ואני מאמינה שעוד נשוב ונדון בזה גם בשבועות הקרובים. אבל השבוע אנחנו נדבר על התהליכים שקורים על החברה הישראלית, ואנחנו נעשה את זה מפרספקטיבה מעניינת. Uh, שמתייחסת לליברליזם ולסדקים שיש בו, שמאפשרים uh, לרעיונות uh, אחרים, פונדמנטליסטיים, uh, להיכנס לתוכו uh, ולשאוב uh, אנשים שבמהות שלהם אולי, או של חלקם לפחות, במהות שלהם הם ליברליים. נכון. אז המילה ליברליזם הייתה, השתמשו בה הרבה עד לפני שנתיים, בעיקר בחוגים של אקדמיה. זה לא באמת מילה שעולה על דל שפתנו ביומיום בישראל בעשורים האחרונים. היו רעיונות אחרים שדיברנו עליהם הרבה, והיא חזרה להיות בשיח הציבורי בעצם בארבעה בינואר, כאשר האנשים, מאות אלפי אנשים שיצאו לרחובות, בשלב מסוים התחילו להגדיר את עצמם כמחנה הדמוקרטי-ליברלי. אז עם דוקטור תומר פרסיקו היום, מחבר ספר חדש, ליברליזם, ננסה להבין מה זה בדיוק ליברליזם, האם ישראל היא חברה ליברלית? מה היחסים בין ליברליזם לבין יהדות? והאם לליברליזם יש סיכוי היום להתמודד עם הכוחות האנטי-ליברליים החזקים שמתפשטים ומתחזקים בכל העולם, וכמובן בישראל. אז מיד מתחילים. שלום תומר פרסיקו. שלום גיא. שלום תומר. שלום ענת. למה החלטת אתה לכתוב עכשיו ספר על ליברליזם? החלטתי אפילו לא עכשיו, זה היה לפני כמה שנים. אני בא מחקר הדתות, מחקר הדת העכשווית, והתמחיתי ברוחניות עכשווית בכל uh, מעגלי ה-new age וכולי. ומכך התחלתי להתעניין בתהליך החילון עצמו ובמודרנה, במצב או בהיגיון שמאפשר לדעת להתפרט, להיות מופרטת ולהפוך לפרויקט אישי של כל אחד. מתוך כך הגעתי לסדר הליברלי והחלט, והתחלתי להתעניין בו ולחקור אותו, והחלטתי לכתוב על זה כשבעצם נקלענו למשבר בסדר הליברלי, משבר גלובלי, עלייתו של טראמפ, אורבן בהונגריה. וכולי, וזה הפך להיות הרבה יותר רלוונטי לישראל בשנה של ההפיכה המשפטית, וקצת פחות רלוונטי בשנה של המלחמה, אבל אנחנו עכשיו, כידוע, חוזרים במלוא המרץ לניסיונות ההפיכה, וזה שוב רלוונטי, ואני שמח שיש לי את הדבר הזה להציע לציבור. אז תגדיר ליברליזם קודם כל, ואחר כך תסביר לנו האם ישראל היא הייתה או עדיין. חברה ליברלית. אוקיי, okay, אז באמת בואו נגדיר ליברליזם בהגדרה פשוטה כתפיסה פוליטית שמחזיקה של הפרט. לפרטים יש זכויות, כלומר מימדים ועומקים שונים בחייהם, שהמימוש שלהם מהווה את החירות שלו או של, שלה, של הפרט, ושהממשל אמור להגן על המימדים האלה, אמור לשמור עליהם, על הזכויות שלנו. ועוד הנחה היא שלכולנו יש את אותן זכויות. זאת אומרת, הזכויות האלה הן אוניברסליות, ויש שוויון מהותי בין כל בני אדם, במובן הזה שיש להם את אותן זכויות. אז זה הליברליזם. כן? זה בעצם איזשהו הסדר בין הפרט או בין אוסף של פרטים לבין השלטון, שאומר שלפרט יש את אותם מימדים שזכאים להגנה, ושלטון לגיטימי... הוא שלטון שמגן עליהם. ובאותו שלטון גם יש מערכת בלמים ואיזונים למקרה שהוא לא מתנהל כמו שצריך. זה יכול להיות חוקה. בדיוק. זה יכול להיות בית משפט עליון במקרה שלנו, וזה יכול להיות גם חלוקה שלטונית אחרת, כמו פדרציות או שני בתים. את מדברת כבר על המנגנונים שבני אדם פיתחו כדי לתפעל את הליברליזם, כדי, כדי לשמור... כדי לווסת את ההתנהלות הממשלתית. בדיוק. כדי, בעצם כדי להגביל את כוחו של השלטון. השלטון לא יכול לעשות כל מה שהוא רוצה, כי יש חוקה, יש מגילת זכויות, יש שני בתי פרלמנט שמגבילים אחד את השני, יש שיטה פדרטיבית, וכמובן יש בית משפט העליון. מבין כל המנגנונים האלה, למדינת ישראל יש רק אחד, רק את בית המשפט העליון, שאמור להוות איזשהו בלם. בפני השלטון, כאשר הוא מסכן את אותן זכויות שיש לאזרחים. זה מתוך הבנה שהכנסת והממשלה, אחד הם, בישראל. נכון, במובן הזה יש לנו הפרדה מאוד קלושה בין הרשות המחוקקת לרשות המבצעת, כי הממשלה נהנית מרוב. אוטומטי בכנסת, כמעט תמיד, ולכן יכולה בעצם להעביר איזה חוק שהיא רוצה, וכל מה שיש לנו כדי, כאמור, לבלום אותה קצת, זה, ה... זה בית משפט העליון. כן, אבל אתם רצתם קצת מדי מהר למופעים של הליברליזם בחמישים או במאה השנים האחרונות, אבל הרי הליברליזם מופיע הרבה לפני הדמוקרטיות. אז בואו נלך קצת לאחור, ותספר לנו על ליברליזם כפי שהוא מופיע. Eh, במאה ה-17 וה-18, ואיך הוא רלוונטי לסדר הליברלי היום, ומי הם הוגי הדעות המרכזיים שם. אז באמת זה נכון מאוד שהליברליזם מופיע הרבה לפני הדמוקרטיה, בוודאי בצורתה המודרנית, הדמוקרטיה שמדברת על זכות הצבעה לכל, ואנחנו מדברים באמת על המאות ה-16-17, בעיקר באנגליה, כאשר מתחילות להתגבש עמדות שמדברות על... זכויות שיש לכל בני אדם, שהשלטון אמור להיות מוגבל ביכולת שלו לרמוס אותן. אנחנו מדברים על תפיסה שעולה שנקראת האמנה החברתית. האמנה החברתית שמדברת על איזשהו הסכם בראשית היולי, בין בני האדם שהתקבצו יחד כדי לשים עליהם שלטון, הסכם שאומר, אנחנו מוותרים קצת על החופש שלנו, למשל, לרצוח ולגנוב מתי שאנחנו רוצים, אבל בתמורה לזה מקבלים הגנות על הזכויות שלנו, אי אפשר לרצוח ולגנוב. זכויות קניין, נשאר לקחת לנו את הקרקעות. זה, אבל רעיון הזה מהפכני, כי הוא בעצם אומר שהכוח של השלטון נמצא אצל האזרחים, נמצא אצל העם, ולא מגיע מתוך... נגיד, מנדט אלוהי. סמכות אלוהית. אלוהית. כן, האלוהים משך את דוד למלך, ולכן אנחנו אמורים להישמע לו. לא, האמנה החברתית אומרת, אנחנו שמים עלינו שלטון, וברצותנו, אנחנו יכולים גם להוריד את השלטון הזה. אז באמת אנחנו רואים במאות ה-16 וה-17 את הרעיונות האלה מתגבשים, אנחנו רואים אותם אפילו משחקים תפקיד לא קטן במלחמות האזרחים באנגליה, כן? במאה ה-17 האנגלים למעשה הדיחו את מלכם באיזשהו שלב ומינו את אוליבר קרומואל להיות הלורד פרוטקטור של הממלכה, של הרפובליקה בעצם, ואחרי זה החזירו את המלוכה, אבל הרעיונות האלה בעצם מתגבשים כאלטרנטיבה של פילוסופיה פוליטית לשלטון מלוכני. לאפשרות של, של שלטון אחר. זה סוג של התנגדות למצב קיים, לא? כן, בוודאי. ניסים לשנות מצב קיים. בוודאי, ואפילו מצליחים לשנות מצב קיים. אנחנו רואים את זה בצרפת, בפיצוץ אדיר, במהפכה הצרפתית, סוף המאה ה-18, 1789, כאשר העם אומר אה, ועושה, אה, מכונן רפובליקה, כן? עורף את ראשו של המלך ומכריז על אה, שלטון שנובע מתוך העם ומגן על זכויותיו. וצריך לשים לב, כמו שגיא אומר, לוקח הרבה זמן עד שהדבר הזה מתורגם גם לרעיון שכל האזרחים אמורים להצביע לשלטון, אמורים לבחור את נבחרי השלטון. זה רעיון שהוא נחלת השמאל הרדיקלי ביותר לאורך הרבה מאוד זמן, כמעט עד המאה ה-20, ואנחנו יודעים שנשים קיבלו זכות הצבעה רק במאה ה-20, זאת אומרת, אפילו בדמוקרטיות הליברליות ביותר. אז, זה מג... אז באמת הרעיון הזה מגיע הרבה לפני... נכון, הליברליזם כסדר עולמי, או ש... סדר עולמי מערבי, הוא רעיון לא מאוד uh, ישן, הוא רעיון של, של עשרות שנים, לא יותר. אבל אני, אני הייתי רוצה לטעון שהוא התפתח במשך מאות ואפילו אלפי שנים. אני חושב שראשיתו uh, ברעיון של צלם אלוהים, ברעיון של הבריאה של כל בני האדם בצלם אלוהים, רעיון שמעניק לכולם שוויון. בין כולם, שמעניק לכל אחד ואחד משמעות וייחודיות. שרואה כי... בכל אחד סובייקט. נכון, סובייקט מלא שאמורים לכבד. עכשיו, השאלה היא איך מכבדים, מה מכבדים, זה כמובן התהליך, זה, זה נקבע בתהליך הזה של ההתפתחות, שמגיע בסופו לסדר הליברלי. אבל הרעיון מתחיל משם, וכאמור עובר גלגולים רבים גם בתוך העולם הנוצרי, כאשר הכנסייה מתדיינת בינה לבין עצמה, למשל, על זכויות... ילידים שמוצאים בחופי אמריקה הדרומית והצפונית. האם יש להם זכויות? האם מותר לנו פשוט לשדוד ולטבוח אותם? יש על זה דיונים שמשתמשים גם ברעיון של צלם אלוהים וגם ברעיונות אחרים כדי לגבש תפיסה שמתוכה בסופו של דבר, במאות ה-16 וה-17, יצא הסדר הליברלי. תומר, לליברליזם אתה בספר שלך, אתה חוזר לראשי ה... מייסדי הליברליזם, הוגי הדעות החשובים של הליברליזם, אתה מקדיש הרבה דיון ללוק ולמיל, אבל שניהם בעצם היו להם רעיונות ליברליים שאנחנו היום נתפוס אותם כאנטי דמוקרטיים במידה מסוימת. כן. לוק חשב שלבעלי הנכסים יש מעמד מיוחד עודף בסדר הליברלי, כי יש להם תמריץ להיות... יותר תבונים ואחראיים, וג'ון סטיוארט מיל חשב שלמשכילים צריכה להיות יותר השפעה על, על המשטר, בגלל הרעיון הבסיסי של קבלת החלטות המבוססת על ידע ומומחיות. כמובן, האנשים האלה לא היו הדמוקרטים הגדולים ביותר. אפשר למצוא את הפגמים האלה, גם הרי... עם היווסדה של הדמוקרטיה הליברלית הראשונה, ארה״ב. אנחנו יודעים שמייסדי ארה״ב, אבות האומה של ארה״ב, החזיקו עבדים, ולא, איכשהו לא אה, חשבו שהעקרונות הליברליים היפהפיים שהם מחוקקים וחוקקים בהכרזת העצמאות ואחרי זה בחוקה, אמורים להשפיע על זה יותר מדי. נכון, אה, אנחנו מדברים באמת על התפתחות ארוכת שנים. אה, הרבה מאוד תנאים, גם מטריאליים, צריכים להתממש כדי שרעיונות כלשהם, ובוודאי רעיונות ליברליים, יזכו לאיזושהי התגשמות במציאות. זה פשוט לא קורה בבת אחת, וגם תהליך, ה, אפשר לומר, ההתבגרות, הה... הנאורות של המין האנושי, הוא תהליך הדרגתי. אני חושב שאיפשהו אנחנו הרבה פעמים לא מעריכים. עד כמה מיוחדת התקופה שאנחנו חיים בה, שבה הרעיונות האלה זוכים למימוש כל כך מרחב. נכון, מלחב. אבל זה גם קשור בזה שהרבה רעיונות אחרים פשוט קרסו, או שהביאו למלחמות כאלה ואחרות, ולמצבים שונים שבהם הבינו שזה העסק פשוט לא עובד. אני כן רוצה קצת אה, להתקדם. אז בעצם בשנים האחרונות, בעשורים האחרונים, הליברליזם זוכה לפריחה. אה, ואולי רגע תנסה להסביר לנו מה זה אומר. אנחנו באמת נמצאים במצב פרדוקסלי, שבו מצד אחד הליברליזם הפך למשחק היחיד בעיר. זאת אומרת, להיגיון במדינות היחיד... במדינות מסוימות, במדינות המערב. במערב, נכון. ההיגיון שמסדר את המרחב הציבורי, זאת אומרת, מאז קריסת הגוש הקומוניסטי בתחילת שנות ה-90, אין לנו תפיסה אחרת, עשירה, רצינית, שאומרת לנו, צריך לכונן חברה צודקת, לא על ידי... זכויות אדם ושוויון, אלא בצורה אחרת. אולי מנהיג גדול שסוחב את האומה ללידה מחדש ורייך ובן אלף שנה, אולי אה, סטוט... גן עדן של הפרולטריון, כאשר כל אחד מקבל כפי צרכיו וכו, אין לנו את התפיסות האלה שאומרות, חברה צודקת ומשגשגת אה, מכוננת באופן אחר. הליברליזם נשאר ההיגיון. היחיד אה, בעיר, ומצד שני, אנחנו יודעים שהליברליזם במשבר. זאת אומרת, יש פה איזשהו רגע פרדוקסלי. אז זהו, אז פרדוקצלי. דווקא כשהוא מגיע בעצם לשיא פריחתו, והוא מאפשר במדינות המתקדמות לכל אחד ברמות כאלה ואחרות, אוטונומיה וזכויות, ורואה את האדם כסובייקט, שהוא מעל הכל ולא איזה אתוס אחר, דווקא אז, כשהוא בסיום, זה מה שאתה גם כותב בספר, מתחילים לראות את הפגמים שבו. נכון. Ee, אז אני רוצה רגע להתעכב על הפגמים שלו ולנסות להבין דרכם מה קורה כשהפגמים האלה יוצאים לאור. אז אני מנסה להגיד בספר, אני מנסה להסביר שאיכשהו הפיצ'ר העיקרי של הליברליזם הופך כאשר הוא נותר לבדו ונוכל ניצחון מוחלט לבאג. הפיצ'ר הזה הוא שהליברליזם מאפשר לנו... לספר את הסיפור שלנו בעצמנו, מאפשר לנו אוטונומיה מקסימלית, נכון? אנחנו... כל אחד נכון, את הסיפור שלו. נכון, אנחנו חופשיים ל-pursuit of happiness שלנו, נכון? לבקשת העושר, רדיפת העושר, כל אחד של עצמו, כל אחד יכול להגדיר בעצמו מהם החיים הטובים או מהם החיים הראויים, האם אני אמור לאסוף עושר ותהילה, האם אני אמור למצוא את התרופה לסרטן, האם אני אמור ללמוד תלמוד כל היום, כן? כל אחד בעצם חופשי לעשות את זה בעצמו. והליברליזם לא נותן ולא מאפשר למדינה להכתיב לכולם מהו הסיפור שאנחנו צריכים לספר על החיים של עצמנו. אז זה כמובן חלק אינהרנטי בסדר הליברלי, אבל הוא מאתגר אותנו במובן הזה שהחופש המקסימלי הזה לא מתאים לכולם. החופש המקסימלי הזה קצת אה, יכול לערער עמדות מובנות מעליהם, או עמדות שהיו מובנות מעליהם, ולגרום לנו... לחוש איזושהי חרדה או איזשהו חוסר ביטחון. זאת אומרת, אנחנו עכשיו ניצבים... או חוסר משמעות, למי או, שלא או מצליח בדיוק. לייצר משמעות. או חוסר משמעות. בעצם הליברליזם לא מספר לנו סיפור, ואנשים רוצים להיות חלק מסיפור. כולנו רוצים להיות חלק ממשהו שהוא גדול מאיתנו. כולנו רוצים להיות ממוקמים באיזושהי מטריצה של עבר והווה וסולידריות עם האנשים שסביבנו לצדדים. והליברליזם לא נותן לנו את זה, אלא... לכאורה מאפשר לנו לעשות את זה לבד, אבל זה מאוד קשה לעשות את זה לבד, והצורך הזה, שאני רוצה להדגיש שהוא צורך טבעי, מובן מאליו והכי אנושי בעולם, לא נענה על ידי הסדר הליברלי עצמו. ואז קמים כוחות שמציעים לנו את הסיפורים האלה, לטובתם האישית הרבה פעמים, ויכולים לאסוף, לעשות נשמות, מאותם אנשים שמחפשים את הסיפור שהליברליזם לא נותן. אתה יודע, אחד הדברים, אנחנו תכף נ, נ, ניגע באופן שבו זה משתלב אה, פה בישראל, העניין הזה של הפגמים, אבל אחד הדברים שנורא בלטו אה, בספר שלך זה שאין בך שיפוטיות כלפי מי שמחפש את האתוס הזה, את הסיפור. אתה אפילו, כמו שאמרת קודם, אתה מבין את זה. לגמרי, אני חושב שבאמת זה צורך אנושי בסיסי, כמו מין, כן? יש הרבה אנשים, ודאי היו ועדיין ישנם, שחושבים שמין זה דבר מלוכלך ונורא, שעדיף להימנע ממנו כמה שאפשר. הם מתכחשים לצורך אנושי בסיסי. אולי הם חיים חיים נאצלים ואידיאליים, כן? ואפשר אולי להריץ אותם כאיזשהם נזירים, סגפנים, שאפשר להסתכל מלמטה למעלה כלפיהם. אבל אני חושב שיש פה התכחשות לחלק מאוד משמעותי בחיי אדם. באותה מידה, מי שחושב שבני אדם יכולים להסתדר ללא סיפור, ללא מסגרת אה, שאופפת אותם ומשייכת אותם למשהו שהוא גדול מהם, טועה ודורש מבני האדם משהו שהם לא יכולים לעמוד בו. אז בואו רגע נחדד את העניין הזה של אין סיפור. אולי כן יש סיפור, אולי הסיבה שליברליזם שלט בכיפה אה, 100 או 200 שנה בצורה, ולא היה שום סיפור אחר אה, בעיר, אומר שכן יש איזה סיפור. אבל שמשהו קרה לסיפור הזה. אני מסכים איתך. אני חושב שהליברליזם, יש סיפור כאשר הוא נאבק נגד כוחות אנטי-ליברליים. זאת אומרת, כאשר הליברליזם היה צריך להתמודד ולהנכיח את עצמו מול הכנסייה ששלטה כמעט בכל דבר, מול מלוכה אבסולוטית, מול המוני העם החסרי האוריינות שצריך היה להסביר להם למה ליברליזם זה טוב, אז הייתה משימה, היה חזון שליברלים של היו יכולים לשתף פעולה כדי לממש אותו ביחד. אבל מרגע שהליברליזם הופך להיגיון היחיד בעיר, כן, להיגיון המובן מאליו של המרחב הציבורי, המאבק הזה נגד אויבי הליברליזם כבר לא קיים, וה, והמובן מאליו לא יכול להיות הסיפור שלנו. הוא לא מעניין. אני חושב שמה שראינו בשנה שלפני המלחמה, זה ש... ליברלים בישראל מצאו פתאום את הסיפור הזה שהם רוצים להגן עליו, כן? מצאו פתאום את העזוז שהליברליזם, כאשר הוא מובן מאליו, לא נותן לנו, אבל כאשר הוא מאוים, אנחנו יכולים להתאחד יחד ולהיאבק על קיומו. בואו נדבר רגע על, אולי זה קשור גם לסיפור לשקיעת הליברליזם והקושי שלו להיאבק באנטי-ליברלים. ליברליזם וקפיטליזם, היכן הם נפגשים? ואיפה יש מתח ביניהם. אז אני רוצה להגיד בפשטות, הקפיטליזם הוא חלק מהליברליזם. קפיטליזם כזכות קניין, כזכות שלי לעשות מה שאני רוצה עם הכסף שלי, לצבור הון, להעביר הון ממקום למקום, לשכור אנשים, לפטר אנשים, זה חלק מהסדר הליברלי, ואני... מתקשה לדמיין ליברליזם שלא כולל בתוכו קפיטליזם. ולכן כשמדברים על הפגמים, מתייחסים גם לתופעות הלוואי של הקפיטליזם. נכון. עכשיו, כמובן שיש בקפיטליזם פגמים שקל לנו מאוד למצוא ולהצביע עליהם. יש בסדר הקפיטליסטי, ודאי כאשר הוא מוקצן מאוד, כל מיני מגמות שליליות מבחינה חברתית. ואני מסכים שזה אחד האתגרים שהליברליזם מעמיד בפנינו, במובן שבו אנחנו צריכים איכשהו לאזן את ההגזמות, אפשר לומר, של הקפיטליזם, בדרכים אחרות. בעצם הליברליזם שאתה כותב עליו, ושבו עסקנו בעשר דקות האחרונות, הוא מה שקוראים הליברליזם הקלאסי. בשעה שהליברליזם היותר דומיננטי במערב, ב-40 השנים האחרונות, הוא מה שאנחנו קוראים לו הניאו-ליברליזם. אז בוא תסביר לנו מה ההבדל בין שניהם. האמת שאני חושב שבגדול הניאו-ליברליזם הוא כינוי, בדרך כלל כינוי גנאי, לקפיטליזם מאוד מאוד euh, חריף. זאת אומרת, הניאו-ליברליזם מתייחס בעיקר רק לצד הכלכלי של הליברליזם, לא לצד של חופש הביטוי וחופש ההתאגדות וכולי. ומדבר על uh, מצב שאליו הגענו באמת uh, משנות ה-90 והלאה בוודאי, של גלובליזציה נרחבת, של תנועת הון מאוד מאוד מהירה וחופשייה בין מקומות שונים בעולם, ולכן של ייצור ושל uh, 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 מקומות עבודה למדינות שבהן אפשר לעשות את זה בזול כמובן, ותנודות כאלה של הון שמשפיעות על החברה, מאפשרות למי שחזק לצבור הרבה מאוד כסף ולכן הרבה מאוד השפעה. ונותנות למי שחלש פחות הזדמנויות משהיו פעם, כדי, גם כדי אה, להעלות את ר, אה, רמת החיים שלו, ואולי אפילו יותר חשוב, גם כדי להשפיע על המרחב הפוליטי, אה, כפי שהיה יכול לפני זה. אז אולי המחנה הליברלי אה, מפסיד בשנים האחרונות, ואנחנו רואים שקיעה של הסדר הליברלי, פחות או יותר, לפי אה, ארבעת מכוני המחקר העיקריים, שמודדים את זה משהו כמו... 20 שנה, לא בגלל שאין לו סיפור, אלא שהסיפור שלו בהדרגה הפך להיות יותר סיפור של קפיטליזם, ובגרסה הישראלית אולי זה היה הכסף, האקזיטים, סטארט-אפ ניישן, וכמובן מימוש עצמי וזכויות הפרט, והסדר הזה השאיר בשולי הדרך הרבה מאוד אנשים פחות בני מזל. והמחנה הליברלי מפסיד והפסיד בשנים האחרונות, כי הוא במידה רבה נטש את הפוליטיקה, את הפעולה המשותפת, ובעצם השאיר אותה לימין. אני חושב שיש ודאי אמת במה שאתה אומר. ודאי שהרבה מאוד מהמחנה הליברלי התמקד בלעשות כסף ולעשות חיים ולעשות פאן ולשגשג. לממש את עצמו. לממש את עצמו באופן הזה. על חשבון מעורבות פוליטית ואזרחות רפובליקאית, ש... רפובליקאית לא המפלגה, אלא האתוס שתורם למדינה ומרגיש את עצמו אחראי למדינה. זה ודאי נכון. ועם זאת, אני חושב שהתזה שמדברת על כך שהליב... שהליברליזם נקלע למשבר בגלל הפערים הכלכליים בין עניים לעשירים, שכוללים גם פערי הון עצומים וגם פערים פוליטיים מבחינת השפעה, אני לא חושב שזה בסופו של דבר הדבר המרכזי. זאת אומרת, הרבה פעמים אומרים, נפילת מדינת הרווחה הובילה למשבר הליברליזם. אני מנסה בספר שלי להראות שיש בעיות עם התזה הזאת, ואנחנו רואים את הבעיות האלה למשל במדינות סקנדינביה. זאת אומרת, בשוודיה, בפינלנד, בנורווגיה, אפילו בצרפת. אלה מדינות רווחה לעילה ולעילה. אלה מדינות שנושאים אליהן עיניים כאשר רוצים לומר, אנחנו רוצים להיות מדינת רווחה כמו שוודיה. והנה במדינות האלה, בעשור האחרון, ב-15 שנים האחרונות, אנחנו רואים עלייה של ימין פופוליסטי כמעט כמו במדינות אחרות, כמעט כמו בהונגריה, כמעט כמו בארצות הברית עם טראמפ. אנחנו לא רואים שהתופעה הזאת פוסחת על המדינות האלה למרות שהן מדינות רווחה. אז יש מפלגות כמו הפינים האמיתיים בפינלנד ומפלגת הדמוקרטים ב... זה בדיוק כן. מתחבר עם העניין הזה של אנשים שמחפשים סיפור. ואני רוצה רגע שננתח את זה, או שננסה ליישם את זה, על מה שקורה בישראל, אבל אני רוצה לחלק את זה לשתי רמות. הרמה של מקבלי ההחלטות, של נבחרי הציבור, ואת הרמה של הציבור עצמו. ואני רוצה לקרוא, להקריא משהו שאתה כתבת, שמתייחס לאופן שבו uh, סמוטריץ' ובן גביר חווים את המציאות היום. Mm -hmm. ואתה כותב, בעצם מסביר שהם שאנחנו לא, לא מדברים באותה שפה, הליברלים וסמוטריץ' ובן גביר, ואתה כותב כך. ליברלים נוהגים לדמיין אנשים אחרים כליברלים. לכאורה, אל מול האמנה החברתית, או מאחורי מסך הבהירות, כולנו מבקשים להיטיב עם עצמנו, לחלק משאבים באופן שוויוני, ולדאוג לשמירת זכויות אדם ואזרח. כך שלא משנה מי אנחנו, נוכל ליהנות מחירות, שוויון ורווחה מינימלית. לא? ברור שלא. פונדמנטליסטים לא יסכימו לדמיין את עצמם כפרטים תבונתיים ואוניברסליים. הם הרי קודם כל חלק מעם מסוים, והם קודם כל חלק מדת מסוימת. ובעצם אתה אומר שיש פה מנהיגים שהערכים הליברליים זרים להם, הם לא מעוניינים בהם. נכון, הם למעשה אנטי-ליברליים, ואני חושב שחשוב... ולכן שחיו... הם משתמשים בפרצות שיש בליברליזם, כמו למשל העובדה שאין סיפור, אין אתוס שנותן לך משמעות או איזו תחושת אה, אה, אחדות או זהות או שייכות, כדי להחדיר... ערכים שהם פונדמנטליסטים, שהם אין בהם שוויון ואין בהם חירות ואין בהם שום דבר שקשור לליברליזם. נכון מאוד. לצד הפופוליזם, הפונדמנטליזם הדתי הוא גם אתגר גדול לליברליזם כיום. והפונדמנטליסטים שלנו הם בהחלט אנטי-ליברליים. מה זה פונדמנטליסטים דתי? הם עושים שימוש בדת, או הם מפרשים את הדת באופן מסוים, שמאפשר להם לקחת אותה לקיצוניות. היהדות היא לא בהכרח אנטי-ליברלית. הבסיס שלה זה נברא, כולנו נבראנו בצלם, ואיש באמונתו יחיה. בוודאי, פונדמנטליזם זה סוג מסוים של דת מודרנית. זה בעצם תגובה לתהליך החילון וניסיון לשמור על הזהות הדתית על ידי צמצום המס... המסורת הדתית לכמה עקרונות מאוד מאוד בסיסיים, אלה הפונדמנטלס, הפונדמנטלס. ולהגביר באמצעותה את השליטה. את השליטה של הקהילה בעצמה, ופונדמנט... זה למשל פונדמנטליזם חרדי שחרד לקהילה ומנסה לשמר אותה, אבל הפונדמנטליזם של אנשים כמו סמוטריץ' ובן גביר זה פונדמנטליזם שרוצה לשנות את המציאות. אגב, גם הפונדמנטליזם של החמאס הוא כזה, כן? עכשיו... צריך לשים לב, אנחנו עושים ביחס לסמוטריץ' ובן גביר את אותה טעות שעושים למשל מפגיני השמאל הרדיקלי ביחס לחמאס. הם חושבים בטעות שגם החמאס הוא תנועת שחרור. שנאבקת למען עקרונות ליברליים של פוסט-קולוניאליזם, של הקץ לשעבודם, של זכויות הילידים וזה, כאשר המציאות היא שהם לא רק שהם לא תנועת שחרור, הם תנועה אנטי-ליברלית, שנאבקת לא למען שחרור העם הפלסטיני מקולוניאליזם, אלא למען הכפפת כל המרחב הנוכחי במזרח התיכון ובעולם כולו לחוקי השריעה, על פי לא פרשנותם. לא ש... ולכן זה לא משנה כמה כסף תיתן להם, הם עדיין ירצו להשמיד אותך. אבל אני רוצה עכשיו לרדת לרמה השנייה שדיב הציבור. הציבור, בוודאי הציבור הימני, ליברליזם לא שייך לשמאל, הוא התחיל אולי כתנועת שמאל, הוא לא בהכרח שייך לשמאל. בוודאי. להפך, מההיבט הכלכלי הוא דווקא, אפשר להגיד שהוא אפילו נכון. יותר ימין. הציבור הימני, מפלג את מפלגת הליכוד לאורך השנים, היו אנשים ליברליים, דן מרידור. הליכוד בהתחלה, אני רוצה לטעון, היה יותר ליברלי ממפלגת העבודה, ממפא"י. אז אני מדברת על מצביעי הליכוד. מצביעי הימין הם לא בהכרח אנשים שלא רוצים ליברליזם. חד משמעית. אז למה הם בוחרים במפלגות, שמה שיש להם להציע זה פונדמנטליזם, שהוא יוצא נגד הליברליזם? למה הם מצביעים לליכוד שהוא היום, שהוא תנועה ביביסטית, ושיש בה מנהיג אחד, ולסמוטריץ' ולבן גביר? בואו נתחיל מההתחלה. הליכוד היה תנועה ליברלית, לאומית ליברלית באמת, כפי שהיא הוגדרה בזמנו של בגין ובאדר, וגם בזמנו של מרידור, ו, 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 ובגין הבן, ואולמרט אה, וכולי. הליכוד היה אז תנועה באמת ליברלית, ובואו לא נשכח שחוק-יסוד, כבוד האדם וחירותו, חוקק על ידי הליכוד בשנת 92', על ידי ממשלת <מפרט> ליכוד. מה שקרה לליכוד בעשר שנים האחרונות, זה שהוא הפך לאט אבל בטוח לתנועה פופוליסטית. וכתנועה פופוליסטית הרבה פעמים היא אנטי-ליברלית. זה תהליך שעבר על הליכוד. עכשיו, כתגובה לתהליך הזה, אנחנו דווקא ראינו פיצול בתוככי הימין עצמו. בין אנשים שמצביעים ליכוד ואין להם בעיה עם הפופוליזם הזה, או הבעיה עם הפופוליזם לא מספיק גדולה כדי שהם לא יצביעו לליכוד, לבין ימין אחר ליברלי. ימין של סער, ימין של בנט, ימין שרוצה לשמור על, ה... על הסדר הליברלי בישראל. אז ראינו את הפיצול הזה, ולכן אני חושב גם שהרבה מהימין הוא בוודאי ליברלי בישראל, וגם אפילו שחלק ממצביעי הליכוד, כמו שחלק ממצביעי סמוטריץ' ובן גביר, או לפחות סמוטריץ', כן, של הציונות הדתית היותר קלאסית, הם ליברלים בהרבה מאוד קווים של ההשקפה שלהם. רגע, אני רק רוצה להעיר, לפני שאנחנו ממשיכים בכל זאת, שהליברליזם של... נפתלי בנט ושל גדעון סער ושל אביגדור ליברמן שגם הוא הפך באופן משונה לליברל בהגדרה של המחנה שמתנגד לנתניהו זה ליברליזם שמתמקד בעיקר בליברליזם ליהודים פחות בליברליזם לערבים הליברליזם, כל הקטע שלו זה דאגה למיעוטים. אז אם אתה לא רואה את המיעוטים, אז איזה מין ליברל אתה? הליברליזם הימני בישראל, יש בוודאי נקודות עיוורון. הגדולה שבהם היא כמובן הכיבוש. אי אפשר להיות ליברל רציני תוך כדי תמיכה בשליטה צבאית במיליוני אנשים. זה ברור, אבל אנחנו פה חוזרים לשאלה שדיברנו עליה קצת קודם, של אותו ליברליזם של אבות האומה האמריקאית, שהיו בוודאי ליברלים בעומקי נשמתם, ועדיין... החזיקו עבדים. ליבר... זאת אומרת, אנחנו יודעים שליברלים הם יצורים מרובי סתירות, ו וזאת תמיד הביקורת שלהם עליהם, אגב, מהשמאל היותר רדיקלי, שהם צבועים, שהם דואגים רק לעצמם, שהם אגואיסטים. אנחנו מכירים את הביקורת הזאת, ולצערנו יש באמת. ועם זאת, עם זאת, אני כן רוצה להדגיש לאנשים כמו בנט, לאנשים כמו סער, יש קווים ליברליים עמוקים במחשבתם. בנט אפשר למצוא אותו אומר כמה פעמים שאין לו שום בעיה עם להט"בים, שהוא בעד קידום נשים, שהוא חושב שההלכה אסור לה לשמש כדי להפלות בין ציבורים. אלה דברים ממשיים שהוא אמר. זאת אומרת, אני בהחלט חושב שהוא בצד הליברלי, ושסמוטריץ' בהחלט לא בצד הליברלי, ובזה הם שונים באופן מהותי. אפשר להגיד על מישהו שהיה ראש מועצת יש"ע שהוא ליברלי? בנט הוא ליברל במובן הזה שאם הוא היה חושב שהפלסטינים יכולים לחיות איתנו בשלום, כן, אה, לא הייתה לו שום בעיה להעניק להם זכויות ו/או לתת להם מדינה. סמוטריץ' הוא אנטי-ליברל במובן הזה שגם אם הפלסטינים היו שוודים ו... מתחננים שפשוט לחיות את חייהם בשלום ובשלווה לצידנו, הוא לא היה מעניק להם מדינה, הוא לא היה נותן לכיבוש להיגמר, והוא לא היה נותן למפעל ההתנחלויות להסתיים. זה המפתח פה, כן? יש אדם שהכיוון שלו הוא באופן כללי קבלת הערכים הליברליים, כמובן שיש תנאים שמקשים עליו, ויש אדם ש... באופן עקרוני, הכיוון שלו הוא דחיית הערכים הליברליים, דחיית ההומניזם, דחיית הנאורות, דחיית הפמיניזם. זה הפמניזם. מה שאתה אומר גם במאמר שלך, שכל הערכים האלה שאנחנו אה, אה, צועקים שאוי ואבוי, לוקחים לנו אותם, הערכים הליברליים האלה, מבחינתו זה דווקא בסדר. אבל אני רוצה לחזור לציבור. אתה מסביר את השבר שיש בליברליזם, בין היתר בעובדה... שאין סיפור לליברליזם, שאולי הוא קצת משעמם, אין איזה אתוס, וגיא הוסיף לזה שלליברליזם היו גם תופעות לוואי, כמו התעשרות של חלק אחד מהאוכלוסייה, שהצד השני ראה אותו ואולי לא אהב את זה, ושני הדברים האלה מובילים לכך שיש ציבור גדול שתומך במפלגות שהן לא ליברליות, למרות ש... שבמהות שלו הציבור הזה הוא ליברלי. רגע, הוא במהות שלו ציבור ליברלי? אפשר להגיד כן? את זה? יש לנו אינדיקציה לזה? תומר. אני, אני חושב שאפשר למצוא אינדיקציה לזה בעמדות שלהם כלפי נשים, כלפי להט"בים, כלפי, כלפי למשל המיעוט הערבי, אזרחי ישראל. אני חושב שרוב האנשים האלה, אין להם שום בעיה עם שוויון זכויות מלא לכל הקבוצות שמניתי. הם בגדול מאמצים את ההיגיון הליברלי לגמרי. יש להם אולי הסתייגויות בקשר לחלק א', ב' או ג'. לעומת זאת, שוב, סמוטריץ' ובן גביר ואנשים כמוהם דוחים את הסדר הליברלי. אז איך אתה מסביר את זה שיש למפלגות האלה שמציעות עמדה אנטי-ליברלית, תמיכה כל כך נרחבת? יש 24 מנדטים לליכוד היום, לפי הסקר האחרון. נכון, ועוד איזה עשרה לבן גביר וכולי. תראו, זה, אפשר להסביר את זה ב, ב, בהסברים סוציולוגיים לא כל כך מסובכים. אנחנו עם שעבר טראומה עצומה לפני פחות ממאה שנה, חלקנו דור שלישי ו, ואפילו שני ו, ו, ורביעי. אנחנו עם שעבר טראומה נוספת לפני פחות משנה, עצומה, והעמים שעוברים טראומות, חברות שעוברות טראומות, נוטות לקיצוניות, נוטות ל, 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 לתגובה שנזעמת, כן? זה, זה, זה לא הסבר מסובך, אבל נראה לי שהוא מכסה לא מעט. אז תומר, בוא נחזור רגע למשהו שענת נגעה בו ונרחיב אותו קצת, והוא היחסים בין היהדות לבין ליברליזם. איפה הם היו בעבר, איפה הם נמצאים היום. מה שאני מנסה להראות דווקא בספר הקודם שלי, שנקרא אדם בצלם אלוהים, זה איך הרעיון של הבריאה בצלם אלוהים השפיע על כינונה של המודרנה, של הליברליזם, של ההומניזם, של האינדיבידואליזם אפילו, ואפילו של החילון. אז הרעיון הזה היה מהפכני במובן הזה שהוא באמת עיצב הרבה מאוד מהעולם שאנחנו כולנו נהנים בו ממנו היום. יחד עם זה, צריך לומר גם בכנות שיש ביהדות, לצד הרבה מאוד ערכים הומניסטיים ואפילו פמיניסטיים, יש גם צד שני, יש צד גזעני, אתנוצנטרי, פרטיקולריסטי מאוד, נצחני מאוד ביהדות, שממנו אפשר בקלות לשאוב גם היום תפיסות מאוד אנטי-הומניסטיות ואנטי-ליברליות. צריך להיות, באמת להיות כנים ולהגיד את זה, אבל אני חושב ש... פה זה בדיוק המפתח, יש ביהדות את זה ואת זה. התורה, כפי שלימדו אותנו חז"ל, יכולה להיות סם חיים ויכולה להיות סם מוות, ואנחנו צריכים לבחור. מי שבוחר בגזענות, זה בגלל שהוא גזען, לא בגלל שהיהדות מחייבת אותו להיות גזען, כי באותה מידה הוא יכל היה לבחור ביהדות ליברלית. ואנחנו יודעים שזה קורה, זאת אומרת, אם, תסתכל, אם נסתכל על יהדות ארצות הברית, רובה ככולה, לא רק... שהיא ליברלית, אלא שהיא מגדירה את היהדות שלה כעומדת על ליברליזם. זאת אומרת, ככל שאתה יותר ליברל, אתה יהודי יותר טוב בשביל האנשים האלה. אז ודאי שזה אפשרי. גם בישראל יש הרבה מאוד זרמים של היהדות. זאת אומרת שהיא לא אחידה, רק מה שכן, יש פה אולי... זרם אחד שזוחל יותר משאבים מהשלטון, וזרם אחר שמקבל פחות לגיטימיות, כמו, כמו נשות הכותל. נכון, נכון. נכון. בוודאי, אנחנו יודעים שמקום המדינה, הזרם האורתודוקסי בישראל, בעצם לא רק שהוא מקבל את המשאבים, הוא גם הזרם הרשמי, הרבנות הראשית, היא אורתודוקסית, נכון? והמדינה טיפחה במשך שנים רבות, ועדיין מטפחת, את התפיסה הזאת של היהדות. אגב, אין לי שום בעיה עם האורתודוקסיה כאורתודוקסיה, אבל יש בתוכה מופעים... כמו החרדיות, או החרדיות היותר קיצונית, וכמו החרדל, של החרדים לאומיים של הציונות הדתית, שבאמת הם אנטי-ליברליים ומזיקים לסדר הליברלי. אתה יודע, תומר, שחזרתי, כיוון שקראתי את הספר שלך כהכנה לראיון, אז חזרתי לקרוא את, את דרכך, את לוק ואת מיל, לא יכולתי שלא לחשוב. על הנחות היסוד שלהם מול העידן שבו אנחנו נמצאים היום, בו, שבו כל השיח עבר לרשתות החברתיות. כי הרי לוק לא אומר לנו שחברה בנויה על אמון בין הפרטים לבין השלטון, והאמון הזה נשמר באמצעות חילופי מידע שקופים ודיון רציונלי. ומיל האמין, כפי שאתה כותב שם, בשוק הדעות שבו דרך דיון פתוח, הרעיונות הטובים ביותר יבלטו והדעות השגויות יתוקנו על ידי חשיפה לאמת ולרציונליות. וכשאני חושב על העידן שבו אנחנו חיים היום, אני אומר בעצם שגם לוק וגם מיל קצת פספסו והם היו צריכים לחזור קצת אחורה למישהו שלא נחשב לאחד מהאבות הליברליזם והוא כמובן דיוויד יום שהוא הבין שההתנהגות האנושית מונעת בעיקר על ידי רגשות ולא על ידי רציונליות ובעצם אנחנו נמצאים היום בעידן, בעיקר בעשר שנים האחרונות, שהרעיונות של יום הם הכי רלוונטיים, בגלל שבעצם הרשתות החברתיות לא מאפשרות את ההנחות הבסיסיות ביותר לקיום סדר יום ליברלי, כפי שלוק ומיל דיברו עליו. לצערי, אני חושב שאתה צודק. קודם כל יום צדק. יום צדק במובן הזה שהתפיסות המוסריות שלנו, התפיסות ה... אתיות שלנו מושפעות המון, ואולי בעיקר מהרגש שלנו. זה נכון, ואני גם מסכים שהרשתות החברתיות מעצימות את אותם חלקים בנו שמתעדפים רגש על פני היגיון. להגיב בזעם ולקלל ואנונימיות שמאפשרת את כל זה, וכל זה נכון, ואני מסכים איתך שזה מאתגר מאוד את הליברליזם. בסופו של דבר, הרי הליברליזם כחלק מתנועת הנאורות דורש מהאדם... איזושהי מידה של התעלות עצמית. זאת אומרת, למרות שאני שונא או אה, מחזיק ברגשות אה, גזעניים או רגש, רגש עליונות כלפי א', ב', ג', אני צריך בכל זאת לשכנע את עצמי שהאדם הזה הוא שווה לי ומגיעות לו אותן זכויות ואני צריך לעמוד על שלטון החוק שבו כולם נמדדים באותה צורה ולא לקרב את, ה, אה, את הבן שלי או את הדוד שלי או את, ה, אה, את אשתי ל... ולהשתמש בכסף ציבורי כדי uh, לפנק את עצמנו. זאת אומרת, כל הדברים האלה של, של שלטון תקין, של ניקיון כפיים, של שלטון החוק, של שוויון לפני החוק, של uh, uh, התייחסות באופן שוויוני ומכבד לכל אדם, כל הדברים האלה דורשים מאיתנו להתעלות מעל עצמנו, וכל האקו-סיסטם שאנחנו מתקיימים בו קורה לנו. לא להתעלות מעל עצמנו, אלא להפך, להתחפר ביצרנו הקמאיים ביותר. כן, אז אני רואה, אני רואה אותך ברשתות החברתיות, אני רואה אותך ב-X, אז אני מניח שאתה מכיר את הרשת הזאת, וככל שאני מתעמק יותר בעשר שנים האחרונות, בדרך שבה עובד האלגוריתם של הרשתות החברתיות, נדמה לי כל עוד שאנחנו מאפשרים לרשתות החברתיות להיות הכיכר ה... העיר המרכזית שלנו, והדרך המרכזית שבה אנחנו מנהלים שיח בחברה של המאה ה-21, בעצם אין לנו שום סיכוי שיהיה לנו סדר יום ליברלי. הרשתות מייצרות סדר יום אנטי-ליברלי. שוב, אני מסכים איתך שהאלגוריתם מושך אותנו לשם, האלגוריתם מושך אותנו להגיב מהבטן ולא מהראש. אני לא חושב שזה שולל אפשרות של קיום סדר ליברלי. אנחנו יודעים שהרשתות גם... היו במות לקמפיינים ליברליים לעילה, כמו קמפיין MeToo וכולי, להתארגנויות שיכולות לקדם צדק, נראות, שקיפות, זה גם קיים. הייתי מציע שמה ש... שהבעיה שלנו היא לא הרשתות עצמן, אלא האלגוריתמים, ושאולי הדרך לתקן את ההשפעות השליליות שאנחנו רואים זה לפחות, לכל הפחות, לתת לנו שקיפות לגבי התנאים. שהאלגוריתם מושך אותנו אליהם. זאת אומרת, נו, ת, תחשפו בפנינו מה האלגוריתם רוצה שנעשה. האם, האם הרשת הספציפית הזאת, למשל X, מרוויחה מזה שאני צועק אה, ומגדף? או, זה די שקוף היום. אילון מאסק אומר לך בשבועות האחר... ובחודשים האחרונים, אה, ביתר שאת, שהוא חושב שהאמת אפשר למצוא אותה בטוויטר, ואל תקשיבו למומחים. ולעיתונאים בארגונים האליטיסטיים, שבעצם לוק ומילה האמינו בהם. חד משמעית. יש התקפה על המומחיות, התקפה, התקפה על מקצועיות. חלק מההתקפה על הליברליזם. אני רוצה לשאול אותך, לאן, לאן זה יוביל אותנו? <laughs> אתה אומר שהליברליזם מאוים ב, בכל מקום בעולם. דרך אגב, הפופוליזם זה לא בהכרח גישה אנטי-דמוקרטית. נכון. אז לאן זה יוביל אותנו? הה... המתקפה הזאת, או הערעור של הסדר הליברלי, לאן זה עלול להוביל אותנו? אני אופטימי בקשר לסדר הליברלי, ואני אופטימי בקשר לסדר הליברלי... בישראל? בישראל פחות. אבל אני אופטימי באופן כללי משתי סיבות. קודם כל, כי אם אנחנו מסתכלים על ההיסטוריה של הליברליזם, אנחנו רואים שאנשים שהעמידו את הסדר הליברלי על רגליו, נאבקו מול כוחות באמת עצומים שאנחנו אפילו לא יכולים לדמיין. הכנסייה בשיא כוחה, אנחנו מדברים אינקוויזיציה ובתי משפט דתיים שיכלו לדון אנשים וכולי. מלוכה אבסולוטית שגם כן יכלה להוציא להורג אנשים או לשלוח אותם לבסטיליה או לכלא אחר בהינף קולמוס. והמוני אנשים שהם היו צריכים לשכנע אותם שהיו אפילו, שלא ידעו לקרוא אפילו. זאת אומרת, כוחות עצומים שהיו מכשולים גדולים מאוד אל מול הליברליזם, ולמרות זאת, הליברליזם נחל ניצחון. אז זו הסיבה הראשונה שאני חושב שהליברליזם, יש לו המון כוח וכוח חיובי. והסיבה השנייה, והיא אפילו עוד יותר מהותית, זה בגלל שאנחנו כולנו כבר הפנמנו את ההיגיון הליברלי. אנחנו חושבים על עצמנו בתור סובייקטים. אוטונומיים שמממשים את החירות שלנו על ידי אותם מימדים שאנחנו קוראים להם זכויות, ביטוי ודת והתאגדות ותנועה וכולי וקניין. והדברים האלה חשובים לנו. זאת אומרת, את רואה, למשל, אנשים פונדמנטליסטים שעולים להר הבית ומדברים על זכותם. לחופש פולחן, כן? כאשר ביד שנייה הם... משתמשים בליברליזם כדי להנחיל ערכים שהם לא ליברליים. זה נכון, אבל אני רוצה לטעון שהם גם הפנימו את זה. הם לא סתם, זה לא הכל שקר. זה מחזיר אותי בדיוק למחאה בתקופת ההפיכה המשטרית, שבה קם ציבור ליברלי ענק, מכל, בניגוד למה שנאמר, מכל צדי הקשת הפוליטית, ואמר אנחנו, ופתאום מצא סיפור, והסיפור היה גם איזה סוג של ישראליות שכולם התחברו אליה, למרות שזה הייתה גם תנועת נגד. הניסיון לערער את הליברליות. ואני רוצה לשאול אותך למה המחאה הזאת לא קמה באותו היקף גם בימים האלה, כי כמו שאמרת בהתחלה, ההפיכה המשטרית חוזרת. אני חושב שיש לזה המון סיבות. אני חושב שיש קודם כול תשישות, אנחנו אחרי שנה של הפגנות, פשוט אנחנו מותשים, שנית יש מלחמה. Uh, אני יודע שאני קם עם לחץ בחזה בבקרים רבים, ואני חושב שהרבה מאוד מאיתנו מרגישים פשוט קושי אפילו לחיות את החיים הקטנים והפשוטים שלנו, ו... שזקוקים בימים אלה להרבה מאוד uh, נרקוטיקה, שבדרך כלל היינו מוותרים עליה כדי, פשוט כדי להסתדר. ויש גם, אני חושב, איזשהו ייאוש, שעם כל ההפגנות ועם כל המחאות, זה פשוט... לא משפיע, או לא מספיק משפיע, למרות שלדעתי זה השפיע מאוד, ואנחנו כן בלמנו את רוב ההפיכה המשטרית, שהייתה, היינו היום במקום שונה לחלוטין, אם עד השביעי באוקטובר החוקים שהממשלה הזאת רצתה להעביר היו באמת עוברים. ובמובן הזה אנחנו כן הצלחנו לבלום את רוב ההפיכה המשפטית. אמרת שאתה פחות אופטימי לגבי, שאתה מסתכל על הסדר היום הליברלי, אתה פחות אופטימי בישראל מאשר בעולם. תסביר. בישראל אנחנו לא מתמודדים רק עם שברים פנימיים, אלא עם אויבים חיצוניים שבאמת רוצים להשמיד אותנו. יש פה בעיה. אני בזמנו כתבתי מאמר בהארץ, שישראל לא יכולה להיות הונגריה, לא בגלל שנתניהו לא רוצה להיות אורבן, כי הוא רצה להיות אורבן, אלא בגלל שכפי שאורבן היה צריך להחליף את כל הקצונה העליונה בצבא ההונגרי, גם נתניהו בעצם צריך לעשות את זה, והוא לא יכול לעשות את זה. כי, כי פירוש הדבר חשיפת ישראל לסכנה ביטחונית עצומה, אי אפשר פשוט לשחק כפי שבהונגריה משחקים עם הצבא, זה, זה משהו שהוא קיומי בשבילנו. עכשיו אני התבדיתי במובן הזה שנתניהו לא נזהר מספיק, הוא לא חשב שהוא צריך להיזהר מספיק, ובאמת הביא אלינו את האסון הביטחוני הגדול שהוא הביא, וגם היום לא... מוכן להתיישר על פי הדרישות הריאליות של המדינה, שלמשל, אחת מהן היא הפסקת המלחמה ועסקת החלפת או החזרת חטופים, לא מוכן להתיישר וחושף את המדינה לעוד ועוד סכנה. במובן הזה, זה לא מספיק שיש פה כוחות עצומים וחיוביים, שבאמת יש, של חברה אזרחית שהחליטה לקום ולהגן על הזכויות שלה ועל הסדר הליברלי, המרחב הליברלי ב... בישראל, אלא פשוט כי יש לנו באמת אויבים שבאמת לצערי רוצים באמת להשמיד אותנו. זאת אומרת, איראן והחמאס הם באמת פונדמנטליסטים, דתיים, אנטי-ליברליים וגם אנטי-יהודיים. כן, אבל מה שבאמת, כמו שאמרת, המחנה השני יודע לספר סיפור שאנחנו צריכים להניח בצד את הערכים הליברליים שלנו שהם נאיביים אם אנחנו רוצים להתמודד עם איראן. ומהצד השני אין מי שיסביר בקול בטוח, ברור וצלול את זה. שללא ליברליזם לא נוכל לקיים כאן כלכלה חזקה ויציבות פוליטית שתאפשר לנו להתמודד עם האיומים מצד האסלאם הפונדמנטליסטי. אני חושב שבאמת יש בעיה עם איזושהי אנמיות מסוימת של האופוזיציה, בעיקר של המרכז. Uh, ואני חושב שבאמת לא מסבירים מספיק שישראל משגשגת ומצליחה לבלום את האויבים שלה בגלל שהיתרון האנושי והטכנולוגי שלנו הוא כל כך גדול, ויתרון כזה יכול להיווצר רק מחברה ליברלית. מהחברה החרד"לית והחרדית לא יוצאים סטארט-אפים, לא יוצאים הייטקיסטים, לא יוצאים מדענים שמפענחים את הגנום או מוצאים אה, דרך אה, חדשה לבלום כטב"מים. זה פשוט לא קורה, ולכן אם אנחנו נתבסס על ערכים לא ליברליים, אנחנו כמובן... אגב, גם לזה הם פיתחו כבר סיפור, אתה קורא אותו בציוצים של אנשי ערוץ 14 ושל העמית סגלים ושל הראל סגלים. בחודשים האחרונים הם אומרים לא הסיבה שהמחנה הליברלי מוביל את המדע ואת ההייטק בישראל זה שהם חסמו את הדרך לשאר האנשים ברגע שהם יממשו את האיום שלהם ויעשו רילוקיישן אז אתה תראה פה רופאים והייטקיסטים ומדענים. פטריוטים, ימנים, לאומנים. זה כל כך מגוחך, זה כל כך מגוחך. אפילו ה, ה, האם עד כמה קשה להבין את האמיתה הפשוטה, שמי ששמרן הוא לא יזם והוא לא ממציא. הרי זה, זה, זה פשוט לוגית, לוגית. אם אתה שמרן ורוצה לשמור על הדברים כפי שהם ולבלום את ההתקדמות, אתה לא. נהיה הייטקיסט, סטארטאפיסט. אוקיי, okay, אתה אומר, אז איך אתה מסביר את התזוזה בקרב המיליארדרים של סיליקון ואלי בחודשים האחרונים לכיוונו של טראמפ? אתה יודע שזו אופנה מאוד חזקה בוואלי, שאחרי שנים שהוא היה ליברלי דמוקרטי, אתה רואה כמה מראשי עולם ההייטק האמריקאי פתאום הופכים להיות טראמפיסטים. קודם כל, כמובן, אני אבהיר שאני מדבר על שמרנים פונדמנטליסטים, לא שמרנים מהסוג של מיט רומני, כן? כן. למה אין בעיה להיות יזמים, כן? אבל אני חושב שמה שאנחנו רואים, זה, זה אתה בוודאי תדע על זה יותר ממני, אנחנו רואים שאותם הייטקיסטים מיליארדרים, או, או מיליארדרים באופן כללי, הבינו שהמפלגה הדמוקרטית רוצה לשים סייגים ובלמים ואיזונים. לכל הסיפור של הרשתות החברתיות וה, ו, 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 וכל השוק האינטרנטי. למשל, נגיד לבלום את טיק-טוק כמוצר סיני בעייתי. אנחנו בכל זאת, למרות השיחה הלא פשוטה הזאת, נרצה לתת איזו תקווה או אופק בסוף. אז איזה סיפור יכול המחנה הליברלי לספר מחדש כדי להלהיב את האנשים הליברליים בישראל ולגרום להם להילחם? על הערכים הליברליים. אני חושב שהוא כבר מספר לעצמו, קודם כל, חלק מהסיפור בוודאי, הוא מספר לעצמו שהוא נאבק על הסדר הליברלי והמרחב הליברלי בישראל, המרחב שוויוני, על מרחב דמוקרטי, כל אלה סיפורים נכונים, שקיבלו משמעות מאוד גדולה בשנה שלפני המלחמה, שבה המוני אדם יצאו לרחובות באופן, אני חושב, חסר תקדים... לגמרי. בעידן המודרני במערב. ונלחמו על, ה, על המדינה, ובעצם הפכו להיות אזרחים במלוא מובן המילה. אז הכוחות העצומים והטובים שנמצאים פה הם אמיתיים, והם, והם מספרים לעצמם את הסיפור הזה. אני חושב שהם צריכים להוסיף ולספר לעצמם, כחלק מהסיפור הזה, שהוא גם... מאבק על המדינה הזאת כמדינה יהודית וכחברת מופת יהודית, כי היהדות היא חלק... כמדינת הלאום של העם היהודי. מדינת הלאום של העם היהודי ומדינה שמממשת את חזון הנביאים, שהוא חזון בסופו של דבר של שוויון ושל הוגנות ושל עזרה לדל ולאלמנה, ובמובן הזה הוא חזון ליברלי. דוקטור תומר פרסיקו, תודה רבה שבאת לאולפנינו. תודה לכם. היה תודה ל... תומר. היה לעונג. טוב ענת, כיצד את מסכמת? יש לי שני דברים, שתי מחשבות שעלו גם כשקראתי את הספר וגם בעקבות הדיון פה, והוא שאני חושבת שחלק מהאנשים שתומכים באותם ערכים שהם פחות ליברליים, או שמאתגרים את הערכים הליברליים, יופתעו מאוד כשהם יאלצו לשלם את המחיר, והמחיר הזה יגיע, כי לרעיונות שמבטלים את הליברליזם יש מחיר, שאולי כרגע הם פחות מרגישים אותו. והדבר השני הוא שאני חושבת שהמחאה הייתה מדהימה לפני השבעה באוקטובר, אבל היא הייתה מחאת נגד, ואני חושבת שהמחאה היום צריכה לספר סיפור חדש, ורק ככה היא תצליח. כן, ניצן uh, מחליס, שהיא uh, דוקטורנטית בהרווארד, פרסמה השבוע בהארץ uh, מאמר שאני חושב שהוא רלוונטי לשיחה שלנו היום. היא כתבה שם על זירת המאבק על עתיד ישראל, שהשמאל פשוט מסרב להשתתף בה. היא מסבירה שבימין הדתי סימנו מטרה להכשיר באופן שיטתי את הדור הבא של מנהיגים, כדי להחליף את האליטה הליברלית, בשעה שהמחנה הליברלי בעצם לא עוסק בזה. ואני חושב שזה הנושא העיקרי, זה האתגר העיקרי, החסם העיקרי שאנחנו עומדים בפניו. המחנה הימני, הלאומני, הדתי, ולכתבים גם הפופוליסטי והפשיסטי, מבין היטב כבר הרבה מאוד שנים את החשיבות העצומה של לחנך את הדור ולהגביר את המעורבות הפוליטית, בשעה שהמחנה הליברלי היה עסוק, כפי שציינו בשיחה עם תומר, במימוש עצמי. בנושאים היחידים שהיה אפשר נניח למשוך אותו לתוכם, זה באמת המאבקים ה... על נושא של זהות ותרבות, כמו המאבקים החשובים של פמיניזם ולהט"בים. אתה יודע, גיא, זה מחזיר אותי למה שדיברנו בהתחלה על מערכת החינוך, ואני חושבת שבאמת בחד... במגזר הדתי חרדלי, יש שם מערכת חינוך שדוגלת באידיאולוגיה, בעוד שבמערכת החינוך הממלכתית, כשהיא לא שובתת, אין בכלל מקום לערכים האלה, אתה יודע, מדברים על ציוני ומלמדים נכון, וצריך להזכיר גם שתחת ממשלות הליכוד, כולל תחת גדעון סער ונפתלי בנט, שדיברנו עליהם היום כשרי כן. חינוך, הוחדרו יותר ויותר תכנים שעוסקים אך ורק ביהדות מסוג מסוים לתוך תוכניות הלימודים, ופחות ופחות תכנים שעוסקים בליברליזם. הם בעצם במידה רבה, התכנים האלה התאיידו. מתוכנית הלימודים הישראלית. וזה לא עניין כל כך את הצד המחנה הליברלי שהיה עסוק בדברים אחרים. ואם המחנה הליברלי לא יבין שהוא צריך לעסוק במעורבות פוליטית וחברתית, חלק עצום מזמנו, ולא לעסוק רק במימוש עצמי, אז לצערנו הימין הלאומני, הדתי, הפשיסטי, הקיצוני, המשיחי, או החרדי על גווניו, ימשיך לגדל את הדור הבא של מצביעים. גיא, אתה רוצה לבחור שיר סיום? אז במסגרת הליברליזם, דן, את השיר של ליידי גאגה, Born This Way, אני חושב שזה שיר על ערכים ליברליים. עד כאן המרקרים להשבוע, אם אהבתם את הפודקאסט, אל תשכחו להירשם בחנויות הפודקאסטים של אפל, ספוטיפיי ויוטיוב. תודה רבה לצוות שלנו, לאמיר פקטור מפיק, לדן ברומר, העורך האגדי. תודה רבה לדוקטור תומר פרסיקו שהגיע לאולפן. תודה לענת שהגיע לאולפן. גם שבוע הבא תגיעי לאולפן, או שזה תלוי ביואב קיש? זה תלוי ביואב קיש. לא, לא, לא ביואב קיש, זה תלוי רק בחיזבאללה ובאיראן. חיזבאללה ובאיראן? נד... לא דיברנו היום על חיזב� לא דיברנו בכלל על זה. זה היה מרענן, אנחנו נדבר כן, על זה בשבוע הבא. כן, שבוע ראשון זאת. שיש איזו <laughs> הרגשה שכאילו <laughs> לא יהיה הלילה טיל <laughs> איראני. <laughs> אנחנו רואים את זה גם בשוק המטח, אולי נדבר על זה בשבועות הקרובים. להתראות בשבוע הבא.